מכירים את זה שאתם יושבים עם חברים שלכם והשיחה נסחפת ואתם חופרים אחד לשני אבל כולם נהנים? זה פחות או יותר מה שקרה לנו כשהקלטנו את הפרק הראשון, ולכן עכשיו אתם מקבלים את החצי השני שלו. בפעם הקודמת בדיוק סיימנו את פינת החדשות ורצינו לעבור לסקירה, אז הנה הסקירה של The World's End. לפני שניכנס לסקירה אני רק אגיד לכם שאתם יכולים למצוא אותנו בדרכים הבאות. את אבנר אתם יכולים למצוא בפייסבוק, שמו אבנר מירב עם Y, בטוויטר הוא @avner82. את מירי תוכלו למצוא בפייסבוק, שמה המלא הוא מירי נמנוב. אם אתם רוצים למצוא אותה בטוויטר, לעקוב אחריה זה @miri194. לי קוראים ינאי בנוח, זה השם שלי שאתם יכולים למצוא אותי בפייסבוק. בטוויטר אני @ynaibn, גם בפייסבוק אני facebook.com/ynaibn, וכדאי לכם לבדוק את ערוץ היוטיוב שלי, youtube.com/ynaicomedy. ינאי זה YANAY, comedy. מאוד אשמח אם תירשמו. את גיקאוט אתם יכולים למצוא בפייסבוק, בפייסבוק של גיקסטר, פשוט תכתבו גיקסטר בחיפוש, בעברית או באנגלית. דף הבית של הפודקאסט שלנו נמצא בגיקסטר.co.il/geekout. בטוויטר אנחנו @geekout.il, ויש לנו את המייל geekout@geekster.co.il. נשמח לשמוע מכם למה אנחנו טועים, למה אנחנו טיפשים, או למה אנחנו ממש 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 מגניבים. אוקיי, לסקירה של World's End של אדגר רייט, אז אנה נעימה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לדבר עליו השבוע, אנחנו רוצים לדבר על הסרט The World's End, שאני ומירי ראינו, ואבנר לא. זה בסדר, אבנר. אתה טיפש, אבל זה לא אשמתך. אנחנו ראינו את הסרט The World's End של אדגר רייט, הסרט השלישי בטרילוגיית שלושת הטעמים של קורנטו. כן. שבעצם הסרטים הקודמים הם Shaun of the Dead, והשני הוא Hot Fuzz. Shaun of the Dead סרט פרודיה על סרטי זומבים, Hot Fuzz סרט פרודיה על סרטי שוטרים, שוטרים, נכון, Body Cop Movies. והסרט השלישי הוא The World's End, שהוא פרודיה על סרטי אפוקליפסה פחות או יותר. כן, ואני מודה שהוא תפס אותי די בהפתעה, כי אני באתי לסרט בלי לקרוא שום דבר. ליהנות מסרט as is. לא ראיתי טריילרים אפילו. לא ראיתי טריילרים, לא ראיתי שום דבר. ינאי, הזמין אותי לדייט, אמרתי טוב. ואז הלכתי לסרט והוא התחיל כסרט ברומנס אפילו. ממש סרט ברומנס על בחור שנדבק לעבר שלו באופן אובססיבי. כמעט דרמה אנגלית בחיינית, כמעט. ואז פתאום קרה משהו ממש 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 מוזר. כן. הייתה השתלטות רובוטית על העיר. כן, נכון. וזה הספוילר היחידי שאני אגיד, לסרט הזה. זה כן. אוקיי. בעצם אנחנו לא ניתן עכשיו ספוילרים עלילתיים להמשך הסרט, אבל אנחנו כן נגיד שהטוויסט הוא... הוא פשוט עושה מעבר ממש ממש חד, ואני בתור אשת קולנוע שראתה סרטים ורגילה לתפוס דברים רגע לפני שהם קוראים, זה פשוט תפס אותי בהפתעה ועיניי. המבט שלך בקולנוע היה פרייסלס, כשהייתה את החשיפה הראשונה של... פשוט בהיתי בו אחוזת אימה. היה לראה כמו פתח, אני זוכר שראיתי את מונטי פייתון and the Holy Grail, כשהייתי בין איזה שש, ושאתם ראיתי את הסרט. אתה מדבר על זה שהוא פותח את החלון? לא, זה The Life of Brian. Monty Python and the Holy Grail. הסרט נגמר בזה שפתאום מגיעים משטרה מודרנית. זה סרט בימי הביניים. פתאום מגיעה משטרה מודרנית ופשוט עוצרת את כל הקאסט. וככה נגמר הסרט, כאילו. אבל זה Monty Python, גאוני. אני חושבת שזה לא רחוק מזה מבחינת הטוויסט העלילתי שהלך שם. אז בעצם מה שמדובר פה זה על חבורה של חמישה חברים, שכשהם היו צעירים, ביום שהם סיימו את התיכון, הם רצו לעשות סבב ברים. סבב ברים, פאב קרול, בכל הברים בעיר שהם גדלו בה, שזה משהו כמו 12 ברים או 13 ברים, 13 אני חושבת. לא זוכר את המספר המדויק. או 10 הזה? לאחרון קוראים וול זן, ראיתי את הטריילר. לאחרון קוראים וול זן. יופי, אבנה, we love you. מה שנחמד, יש המון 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 סמליות בסרט הזה, שאני מאוד אוהב את זה, אני אוהב את זה שיש רובד סמול. כן. למשל, השם של העיירה נקראת, העיירה נקראת ניוטון הייבן. ניוטון הייבן, אם זה כבר קצת רומז פה על משהו. בכל אופן, הברים, נגיד, הראשון הוא נקרא The First Post, שזה, זאת אומרת, הוא הבר הראשון ש... בלי ספוילרים, עותק. כן. לא, אני רק אגיד את השלושה הראשונים. אוקיי. אוקיי, לא משנה, אני לא אגיד את כולם, אבל יש עוד אחד שהוא The Famous Cock, שהיה שם קטע ממש ממש מוצלח, זה שהדמות של סיימון פג, שהוא הדמות הראשית בעצם, הוא... סיימון פג אהובי. הוא תופס מעצמו כסלב בעיר הזאת, והפאב הראשון שמזהים אותו בו, זה The Famous Cock. וזוכרים אותו שם, וזוכרים אותו שם בגלל שהוא היה זין. אנשים לא אוהבים אותו. סיימון פג לא היה בטרנספוטינג. הוא לא היה בטרנספוטינג. אז מאיפה הוא היה? הוא היה סקוטי. הוא סקוטי בסטארטרק עכשיו. אוקיי, אז נראה לי אבל ש... סקוטי בצ... ברור שלא, ברור שלא. אני קודם כל מזהה אותו כשון אוף דה דד, כשון אוף דה דד. אבל בכל אופן... סידה, מזה, מסורך.
מה שמאוד יפה בסרט הזה, עוד דבר אחד שממש אהבתי, זה שניק פרוסט, הבחור השמן בסרטים של... הוא כל כך אתלטי. קודם כל הוא מאוד אתלטי. הוא אתלטי להפליא בסרט הזה. הוא תמיד, בסרטים האחרים, הוא תמיד משחק את הקומיק ריליף, את הטמבל, את זה שצוחקים עליו. ודווקא פה הוא משחק את הסטרייטמן. אני חושב שזה ממש מגניב. הוא משחק את זה שהוא כאילו הנקודת הזדהות של הקהל. בהחלט. הוא הכי רציני בכל הקאסט, שזה ממש היה מגניב. עוד מהסמליות של הסרט הזה, זה שבעצם כל הסרט הזה הוא שיר אהבה לנעורים בשנות ה-80. כל הפסקול, בהחלט. עד לאיזשהו שלב בסרט, כי באיזשהו שלב זה קצת משתנה, הוא פסקול של שירי 80's, כל הסרט הוא בעצם... מוזיקת רוק בריטית בעיקר גם. נכון. נשמע כמו הטאב טיים משין לבריטים. כל הסרט הוא סימבול גדול לאיך שהריגושים של פעם, שפעם הכל היה פשוט ולא היה לנו טלפונים ניידים בכיס, ולא היה פייסבוק. וכשהיינו מדברים, וכשהיית רוצה לבר אז היית יושב עם חברים שלך, הכל מתחלף בעצם במכניות המודרנית, והמכניות הזאת, למי שראה את הסרט מבין למה אני מתכוון כשאני אומר מכניות, מילה מאוד מאוד מכוננת. מעבר למשחק מילים של מכניות מכוננת, לא ניסיתי, זה יצא. בקיצור, זה אחלה סרט, והוא מומלץ, וזה סרט שאחרי שתצאו ממנו, אתם תשימו... כן, אתה אהבת אותו נראה. כן. מאוד מאוד אהבתי אותו. אתם תשימו את הסמארטפון בצד, ותחשבו על ההשפעה של הדבר הזה על החיים שלכם. אני קצת לוקח חזרה את המאוד מאוד אהבתי אותו. אני נותן לו משהו כמו בין 6 ל-7, שזה, למי שמכיר אותי, אני מאוד מאוד... כן, הוא מאוד נדיב. אני מאוד נדיב עם סרטים, וזה יחסית ציון נמוך שאני נותן. הוא נתן 8 למען הסטיל. אני אוהב שאתה לוחש ואתה לוחש ישר לתוך המיקרופון, אז אתה מפוצץ לאנשים את האוזן. יש! לא, אני לא לוחש, אני פשוט מנסה את הבטמן שלי. סרטן גרון זה כאן. אני אהבתי את הסרט, כי הוא מדבר ברמה מסוימת... זה סרט נורא מרענן ברמה מסוימת, בדרך שהוא מציג את הז'אנר שהוא עוסק בו. שהוא עושה את המעבר בין הז'אנרים, ושהוא מתעסק כבר עם הז'אנר האפוקליפטי יותר. כן. הוא עושה את זה בצורה שהקולנוע האמריקאי, הוא קצת צוחק אפילו על הקולנוע האמריקאי. בהחלט, זה פרודיה. בסופו של דבר זה פרודיה, אבל הוא לוקח בני בניין בז'אנר, ומשחק איתם בצורה קצת בריטית. כן. עם הרבה הומור בריטי, ומי שמתחבר, גם, אבל מי שמתחבר להומור בריטי, ובכלל, לתוכן בריטי, מאוד אהב את הסרט הזה. מי שמכיר את טרילוגיית הקורנטו, אז בהחלט יכול לצפות לדברים המוכרים, כמו השוטים האופייניים של אדגר רייט, של זום חזק פתאום על לקשור חגורה באוטו, סופר דרמטיות לפעולות הקטנות האלו. בדיחת הגדרות חוזרת פה למי שמכיר את הטרילוגיה, זו בדיחה שבהם הם קופצים מעל גדרות. זה בדיחה, זה פשוט מוטיב שחוזר שעובר... אני שכנעתם אותי, אני הולך לראות את כל הטרילוגיה עכשיו. כן, בהחלט. מה אתה? אפילו בדיחת הקורנטו, אגב, חוזרת זה לרגע ש... והוא כמעט פספס את זה! אם לא שמים לב, הוא כמעט פספס את זה. כי אני יודע על מה אתה מדבר. מי שראה את הסרטים הקודמים. תחפשו את הקורנטו. בסופו של דבר אני מאוד מאוד ממליץ על הסרט הזה, אני חושב שחובה לראות אותו. אם אתה גיק ואתה אוהב את סרטים מהז'אנר, בהחלט חובה לראות את כל טרילוגיית קורנטו של אדגר רייט. אני מסכימה. אגב, אדגר רייט עושה את אנטמן, אתם יודעים את זה. באמת? כן, הוא הבמאי של אנטמן. אני לא רוצה להתייחס כרגע לאנטמן, מהסיבה הפשוטה שאני חושבת שיש כמה סופר גיבורים שהיו צריכים לקבל סרט לפני אנטמן. מאוד חולק עליי, אבל בואי נדבר על זה בפודקאסט אחר. אבל בואי נדבר על זה בפודקאסט אחר. כל פרק של גיקאוט אנחנו רוצים לדבר איתכם על כמה דברים שהם מעבר לחדשות וסקירה. אנחנו רוצים לדבר איתכם על נושאים שהם, אם יורשה לי לומר, ברומו של עולם, להשתמש בביטוי הפלצני הזה ביותר. מעולם הגיקים. גיקים זה ברומו של גלקסיה, ברומו של יקום. ברומו של גלקסיה זה מעולה. ברומו של יקום. אם כן, אנחנו רוצים לדבר על משהו שהוא קצת מעבר לתוכן שאנחנו צורכים. רוצים לדבר קצת על איך זה להיות גיק או כל מיני דברים מהעולם הזה. אז מירי, ניתן לך להציג את הנושא השבועי. תודה, ענאי. לחיות כגיק זה חיים, זו דת, זה עולם, אתה מתנהל מתוך מטרה מסוימת, מתוך חיים מסוימים, וכשאתה חי את העולם הזה, אתה מוצא את עצמך נתקל בכל מיני אתגרים, נקרא לזה ככה. ואחד מהם זה איך לשלב חיי זוגיות, או אפילו דייטינג, עם עולם שלם שבשבילך הוא כמו בית. זה שפה, זה תרבות, זה... חיים. כשאת אומרת שפה, את לא מתכוונת קלינגונית.
ואני גם לא, כן. איך אומרים את באה לפה הרבה בקלינגון? זו שאלה מעניינת, אני אחזור עליך עם זה. סביר להניח שהיא לא באה לפה הרבה בגלל שהיא באה פעם אחת ואז הרגו אותה. עם מאוד אלים. ואני אקח אותה לסרט בתלת מימד. אבל בתור בחורה שהיא גיקית, אני נחשבת מצרך די נדיר. בהחלט בארץ. בהחלט בארץ, אבל לבחורים יש אתגר הרבה יותר קשה. שאני חושבת על זה, שהם צריכים לגשת אל בחורה, אם משתמש בדרך הקלאסית כביכול, של לגשת לבחורה ולהציע לה לצאת, והם מן הסתם היו עד לא מזמן מצרך די נדיר לפני שכולם הפכו להיות גיקים. כן, אין ספק שזה באופנה. אין ספק שזה באופנה. אז השאלה שלי אליכם יקיריי, זה איך אתם כבחורים גיקים מסתדרים עם כל הקטע הזה של לצאת עם בנות. מתי זה עולה בשיחה? מתי אתם מעלים את זה? אתם מסתירים את זה? אתם משמיצים בזה? אני אומר לך מה, אני חושב ש... אני לא חושב שאני גם מהגיקים שברגע שמסתכלים ואומרים, או, הוא גיק. כאילו, אני לא חושב שיש לי איזשהו לוק, אני לא הולך עם טישרטים של סטאר וורס כל החיים ווואטאבר, ויש לי קישורים חברתיים סבבה. אז אני באמת חושב שהשיטה שלי במרכאות היא סוג של, יש לי זהות סודית. אני, כן, אני כאילו גיק, לא אגיד בארון, גיק בתא טלפון. כשאני ניגש למישהי ומתחיל איתה, יוצר איזה קשר, אז כן, בדיוק. אז אני לא ישר אגלוש לזה, אלא אם כן, את יודעת, אני מקבל מן איזה וייב, או רואה שהסיטואציה היא כזו שמתאימה ישר להעלות את עולם בתוכן הזה. אבל מה כן, וזה קרוס מי הארט נכון, יש לי חוק. אם אני יוצא עם מישהי לדייט, שבפוטנציאל שלי יכול להיות שזה יוביל למשהו רציני, בדייט הראשון היא תדע שאני אוהב קומיקס וסטאר וורס וזה, כי זה חלק מאוד מאוד גדול. ומה אתה מקבל מבחינת תגובות? אז ועכשיו, אחרי שיש את כל הסרטים האלה של הסרטי קומיקס, וזה פתאום נהיה נורא פופולרי, וכל הבנות מתעלפות על רוברט דאוני ג'וניור, ושזה הפך להיות ממש תוכן שהוא יותר תוכן מיינסטרים מלפני 5-6 שנים, שזה עוד... גם בסרטי ספיידרמן עוד אנשים הרימו גבה בתחילת שנות ה-2000. יש הבדל מאוד מהותי בתפיסה החברתית של גיק אז ועכשיו. אז אני יכול להגיד לך שבזה, כן, אני יכול להגיד לך שפעם התגובה, כאילו אני הייתי רווק איזו תקופה, ואז נכנסתי לזוגיות 5 שנים, ולאחרונה התרווקתי שוב, ואני יכול להגיד שבאמת בגלל שהיה לי את הגאפ הזה, שחמש שנים לא יצאתי לדייטים, ולפני זה היה פחות פופולרי, ואחרי זה כן, אז אני יכול להגיד לך שאז, זה היה בקטע של, מה, אתה מדבר על זבנג? אני הייתי קורא את זבנג ומעריב לנוער, כאילו זה כשניסו לתת לי איזושהי נקודת יחס למה שאני מדבר עליו, ואני כזה טוב, אני לא אתחיל לדבר על וואטשמן וסנדמן וביפו ונדטה ווואטאבר. והיום, את יודעת, גם אלה שלא קוראות קומיקס, יש פחות הרמת גבה, פחות זה... זה יותר מיינסטרים. ינאי אמר פעם שזה נורא מעצבן אותו, שהוא שנים הבין בדברים, ואף אחד לא שאל אותו, ועכשיו כאילו הוא מבין בדברים וזה נהיה מיינסטרים. כן. יש לך מה לומר על זה? אוקיי, אז סיכמתי לרגע את מה שעיניי... אוקיי, אני אשאל אותך, אבנר, עוד שאלה. ואיך אתה תופס בנות שמבינות את עולם התוכן הזה? אני חושב שזה מאוד אינדיבידואלי, מה זאת אומרת? זה כמו שהיא יכולה להיות מישהי שמבינה במכוניות והיא אחלה בחורה, מישהי שמבינה במכוניות והיא מעצבנת. זה כיף שיש... יש כאלה יותר עכשיו מאשר לפני 5 שנים? אני מכיר יותר כאלה עכשיו, אבל אני חושב שאני גם פחות הייתי בתרבות הזו פעם, פחות הייתי מעורה בזה, הייתי באיזשהו מקום, בגלל שכאילו, את יודעת, היום יש הבחנה די ברורה בין גיק וחנון. זה שני עולמות. Nerd and geek. כן, בדיוק. פעם זה היה סוג של הכללה גורפת, אחד, כאילו נכון. אם אתה גיק אז אתה גם אתה נרד ואתה אתה כל היום בבית ואתה טוב בחשבון ווואטאבר, אוקיי? והיום כאילו גיק, האנשים האלה שוחים בעולמות התוכן הפנטזיונרים האלה, זה משהו שהוא הרבה יותר מיינסטרים, הרבה יותר מקובל, ויכול להיות הבן אדם שהיה המפקד שלך בשייטת, אבל הוא גם גיימר בזמנו הפנוי וכבר אין את הקונוטציה הזאת אוטומטית. אז היום, אבל מה שכן, תמיד כיף לצאת לדייט עם בחורה שאתה אומר לה, שאתה אומר לה ספיידרמן, אז היא אומרת לך, כן, אבל סנסיישן לא משהו, כאילו, ברמה כזו, זה הרבה יותר כיף, זה נדיר, זה נדיר, אבל זה יותר קיים עכשיו מאשר פעם, ואני, כאילו, חושב, גם אנחנו דיברנו על זה לפני ההקלטה, על איך זה לא כמו בעולם של אנשים הרגילים, הגייג'ין, הנורמיז, כן, הנורמיז, whatever, הנורמיז זה נחמד, זה קיים, אני חושב את זה עכשיו. אוקיי, לא ידעתי. בקיצור, אז בעולם של הנורמיז, אתה יוצא לגלינה או לקלרה, ואתה פוגש איזה בחורה, ואתה מתחיל איתה, ואתה לוקח טלפון וזה.
ואנחנו חיים ברשת, אנחנו יכולים לצ'טט עם מישהי שעות על גבי שעות לפני שאנחנו נפגשים, ואני כבר יודע מה היא אוהבת ומה היא לא אוהבת, ואיזה נקודות השקה יש לנו בעולם תוכן שלנו, וכולי וכולי וכולי. לטוב ולרע, כי לפעמים זה נופל עוד לפני דייט, כי אין מה לדבר. בדיוק, אבל זו הנקודה, כי הרי מה זה דייט בתכלס? במובן הקלאסי שלו, דייט זה רעיון עבודה. אוקיי, זה רעיון עבודה מפלורטט. כאילו יש את הרובד הפיזי, הג'נסקווה של הכימיה, של אם זה שם, זה שם, אם זה לא שם, זה לא שם, ויש את הרובד העליון שעל מה מדברים. אוקיי? אז יש דייטים שנתמכים באחד, ויש דייטים שנתמכים בשני, אבל אם אתה בא ואתה שובר את כל המחיצות וכל המחסומים עוד לפני, ואתה יודע שאתה הולך עכשיו לשבת מול מישהי שיודעת על מה אתה מדבר כשאתה אומר וולברין, ולא בגלל שהיא אוהבת את יו ג'קמן. שאלה. כן. אתה אוהב את יו ג'קמן? מאוד. כולנו אוהבים את יו ג'קמן. השאלה, אם יש היום בנות, ואני בכוונה אומרת בנות, כי מה לעשות שזה עולם שקצת יותר תרבותית קוסם לגברים לדעתי, לפחות בארץ, יש יותר בנות שאתה מוצא שפתאום גילו אהבה לתחום הזה. של הקומיקס. כן, אני אגיד לך. בגלל הסרטים, בגלל שזה הפך להיות נורא מיינסטרימי, ויש שם הרבה חתיכים. אני אגיד לך עוד משהו בהקשר הזה. אני חושב שככל שעובר הזמן, עולמות התוכן מתמזגים. כאילו, גבר שהיה בזוגיות ארוכת שנים יכיר יותר מותגים של תיקים. אוקיי, אני יודע שאני מדבר באופן סקסיסטי כרגע, אוקיי? אבל כאילו, אני בכוונה הולך לקיצון. גבר שהיה בזוגיות עם מישהי שאוהבת שופינג, שיצא מהזוגיות הזאת יכיר יותר מותגים, יותר מעצבים, יותר זה. אישה שהייתה בזוגיות הרבה שנים עם גבר שהוא גיק, גם עם תכיר יותר. כן, אבל גם, נגיד, נשים שלא היו הרבה זמן עם גבר, אלא פשוט נחשפו לעולם של התוכן בגלל שהוא הפך להיות בדיוק, יותר בחוץ, ועכשיו, כי זה לא בושה ליהנות מזה יותר. פעם זה היה בושה ליהנות מחייזרים ומכוחות על ומכאלה, והיום זה כבר לא בושה, כי זה מיינסטרים. אוקיי. אתם חושבים שזה יקרוס בשנים הקרובות? אני ממש מקווה שלא, וממש לא. ההפך. מארוול, בונים לך תוכנית עד 2014. זה לא, קודם כל 2014 זה עוד שנה. מה עם מארוול? סליחה, 2017. אומי גאד, סליחה, 2017. גם זה שגם מארוול בעצמם אומרים שהם לא בטוחים ב-100% שהם יפיקו את כל הסרטים האלה. יש להם תוכנית והם נשמעים כמו סיילונס. יש להם תוכנית שהם רוצים לעשות אותה, אבל הם בעצמם מודים שהם לא יודעים כמה זמן זה יחזיק, כל העניין הזה של בינתיים זה מחזיק. קולגרין מצליח בקופות, ויש הרבה באז על סולג'ר של כאילו קפטן אמריקה. אל תשכחו שאנחנו כבר סוגרים 13 שנה של התחייה של הז'אנר. יותר אפילו, מ-99 בלייד. אני מתחילה לספור מבלייד אגב. אני מתחילה לספור ממה? מספיידרמן? מ-X-Men, X-Men יצא לפני ספיידרמן. זה X-Men ואז ספיידרמן. 2000, כן. לא, X-Men יצא בסוף 99 אם אני לא טועה. X-Men יצא ב-2000 בדוק, ואל תדעו כאן כתב הנושאים האלה. אוקיי, סבבה, אז 2000 בדיוק, אוקיי. זה המבט הכי כועס שראיתי אי פעם בחיים. טוב שאין לה קלוז של וולברין. תודה רבה שהצטרפתם לפרק הזה, אני רוצה ללכת הביתה. סקין. בקיצור, לא, אז כן, אנחנו כבר סוגרים 13 שנה, ואני חושב שהסיבה המהותית שזה כרגע לא יגבה, לפחות בזמן הקרוב, זה שסוף סוף אפשר לעשות את זה קולנועי. ופעם לא היה אפשר. סוף סוף יש את הטכנולוגיה, את ה-CGI, את כל הטכנולוגיה שקיימת. אני קראתי מאמר נהדר של כותבת. מאמר. מירי, אשת האקדמיה שלנו, מאמר. אני לא מוכן לקרוא את זה אם אין שם ציורים של אנשים נותנים אגרופים בפרצוף. יש שם זאפ, פאו. אני קראתי מאמר נהדר שאומר את בדיוק סליחה. סניקט. זה מה יש על דבר. אני קראתי מאמר נהדר שאומר שיש שתי סיבות שזה כל כך מצליח. סיבה אחת טכנולוגית. אתה לא יכול להתווכח, נכון? היום עם ההתפתחות של המחשבים והגרפיקה והשפה הוויזואלית הכל כך עשירה, זה פשוט מצליח כי זה עובד וזה נראה אמין. זה דבר אחד. ועוד סיבה שנייה זה שיש את האנשים, את היוצרים, הבימאים, הקולנועים, שהיו פעם במיינס, בסייד סטריטס, שהלכו וקנו את החוברת קומיקס, וגדלו על זה, קווין סמית. אגב, בן אפלק נראה לי אחד מהם. נכון. אני חושב שבן אפלק, כאילו, אם אנחנו חוזרים לנושא שלנו, נכון, נכון, נכון. אני חושב שבן אפלק היה, כאילו, הוא מסוג האנשים שאמרו, שהוא אומר, כאילו, התקשר למאה דיון, אומר לו, דוד, I'm gonna be Batman! כאילו, בדיוק, זה היוצרים והאוטרים שגדלו על זה, ויש להם את הכלים, גם שהם כבר עברו כמה, הם גדלו על קולנוע, והם גדלו על קומיקס, יש להם את היכולות להביא את זה בצורה אמינה למסך. והתחיל עם זה ראשון ריצ'רד דונר של סופרמן, שלקח את הדמות של סופרמן ושם אותה בעולם מודרני שנראה אמין וריאליסטי ומציאותי. הנגיש אותה למיינסטרים. הוא הנגיש אותה למיינסטרים. אז אנשים ידעו מזה סופרמן כי הם יודעים מזה קומיקס, כי זה חלק מהתרבות הפופולרית. סופרמן הוא סוג של ארכיטיפ לכל דבר שיצא אחריו. זה סופרמן ספציפית זה, אבל כשלקחו נערך את אקסמן,
שבריין סינגר לדעתי ביים את הראשון. בהחלט. אני זוכר שאני ישבתי וראיתי את אקסמן בקולנוע, ויש את הקטע הזה שיו ג'קמן אומר, לא יו ג'קמן, סליחה, זה שמשחק את סייקלופס, אומר ליו ג'קמן, אומר לוולברין, אומר לו, what did you expect, yellow spandex? כאילו, בקטע ש... זהו, אבל אז זה עוד היה בדיחה קטנה. לא, אבל העניין הוא כזה שכאילו, זה היה סוג של אמירה כזאת, תקשיבו חבר'ה, אנחנו עושים את זה מחדש. אנחנו לא באנו לפה כדי לעשות פליזינג למי שאוהב את הקומיקס, אנחנו באנו לפה כדי לקנות את זה מחדש, אוקיי? שזה למשל, אם נחזור שוב לנושא אחר, מה שהתחרבן ממנו סטיל. אבל זה דעתי. רגע, אבל בוא נחזור שנייה לנושא של דייטינג. בנות, המספר שלי, 05. כדאי לכם, אבנר, מה זה מסך? תפסיק, אני אסמי. אני רוצה להגיד תודה לכל המאזינים שהזינו לפרק הראשון של Geek Out. לנו היה כיף מאוד להקליט, אני מקווה שלכם היה כיף להזין לנו. לי קוראים ינאי בן נוח, אתם יכולים למצוא אותי בפייסבוק ב-ינאי בן נוח, אתם יכולים לראות את הערוץ היוטיוב שלי, זה youtube.com/ynaicomedy, או בטוויטר @ynaibn, YANAYBN. מירי, איך מוצאים אותך? מוצאים אותי בפייסבוק ובגיקסטר, אבל בפייסבוק אתם מוצאים אותי כמירי נמנוב, NEMANOV, ובגיקסטר .co.il. נב, אבנר, איך מוצאים אותך? מחפשים, אני כזה משעשע. או בטוויטר, את אבנר 82, או בפייסבוק, אבנר מירב עם Y, או אבנר מירב בעברית עם יוד. פודקאסט Geek Out נמצא, אתם יכולים למצוא אותנו באתר geekster.co.il, geekster, geekster.co.il. אנחנו בטוויטר, @geekster.il לבינתיים, עד שאנחנו נגנוב את @geekster, זה קורה. אתם יכולים למצוא אותנו בפייסבוק אם תחפשו את גיקסטר, geekster.co.il באנגלית, או את המילה גיקסטר בעברית. אבנר, רצית להגיד משהו למאזינים, נכון? כן, אני מבקש מכם, מכיוון שאין לנו טגליין. אנחנו חסרי טגליין, לא יכולים לשווה. עכשיו, הטגליין הראשון שהצעתי היה Geek Out, הפודקאסט שאין לו טגליין, אבל די אמרו לי שזה הומור מפגר, וכזה אני, קבלו אותי, או שתמותו, אבל לא, אני באמת אשמח, אם כולנו נשמח לדעתי, אם אתם תציעו לנו איזשהו טגליין, שככה מסכם את האווירה, אתם מוזמנים או להעלות אותו לדף פייסבוק של גיקסטר, או לשלוח אותנו במייל, geekout@geekster.co.il. Geek Out זה כמו ששומעים, גיקסטר זה כמו ששומעים, ו-co.il זה כמו ששומעים. גם נשמח אם תמשיכו איתנו את הדיון על גיק דייטינג, עולם הדייטינג של גיקים בפייסבוק. אני אחכה לכם בפייסבוק. אז זהו לפרק ראשון של גיק אאוט. תודה רבה שהזנתם. תודה רבה שהזנתם לנו. יאללה ביי. יאללה ביי. Excelsior. Please hang up and try again.